אהלן חברים, כאן מודי בחברת ליבינג גרין, והיום אנחנו הולכים ללמוד להתקין בעצמנו מערכת הידרופוניקה מסוג NFT, תעלות גידול. יש לנו פה תעלות של חברת ליבינג, בשיטת עשה זאת בעצמך. המערכת שאנחנו הולכים להתקין היום זה למעשה מערכת ורטיקלית לתלייה על קיר, שיש לה מלא יתרונות מבחינת מקום, הנגשה, מלא דברים, וכל רשימת החלקים שאנחנו הולכים להשתמש וכל רשימת כלי העבודה הולכים להיות מפורסמים או בלינק שנשים פה בסרטון או בתיאור הסרטון. בנוסף לסרטון הזה יש גם כן בערוץ היוטיוב שלנו מלא סרטונים שהם מתייחסים לנושאים שמסביב, כיצד לגדל, חלקי מערכת, הגנת הצומח, מלא מלא דברים. אני לא הולך לדבר על זה בסרטון הזה, אבל תיכנסו לערוץ היוטיוב של חברת ליבינגרין ושם תוכלו ללמוד כיצד לגדל ולקבל מלא טיפים לגידול ושימוש במערכות הידרופוניקה. אז יאללה, בואו נתחיל. דבר ראשון, בכדי לבנות מערכות, מומלץ תמיד לבצע את ההתקנה שני אנשים, גם כן יותר בטיחותי וגם כן יותר מקצועי. אז אני אקרא לעידן שלנו וביחד אנחנו נתקן את המערכת. הדבר ראשון, תמיד מתחילים במיקום של המיכל. המיכל כרגע ממוקם, פה אנחנו משתמשים במיכל 50 ליטר של חברת ליבינגרין, שיש לו גם כן מצוף פיצוי מובנה. למה מצוף פיצוי? כדי לוודא שכל הזמן המים, הגובה המים נשמר באותו מקום. מה שזה אומר, זה אומר שצריך למתוח קו מים לפה, ודבר שני שצריך קו חשמל בכדי להפעיל את המערכת. מה המרחק מנקודת החשמל? תלוי באורך הכבל, יש משאבות מים שהן מבוססות על מטר או מטר וחצי וכאלה שהן ארוכות שמבוססות על 4 מטר. עכשיו אנחנו לוקחים את המיכל. אחד מהדברים החשובים, כמובן, זה עתם השפה. הסגנון הזה, סוג הזה של התעלות, חובה להלביש, תעזור לי, חובה להלביש את העתם שפה, וככה בעצם אנחנו יודעים שלא יהיו לי, לא יהיו לנו נזילות כשאנחנו מבצעים את המחברים. יאללה, קדימה, אנחנו עכשיו מקלים את הצינור הראשון. אגב, בכל מחבר, בכל מקום, אנחנו נצטרך לשים את הגומייה הזו, היא מאוד קלה לשימוש ומאוד פשוטה. אז אנחנו מתחילים בזה שאנחנו דבר ראשון, אנחנו מניחים את הקומה התחתונה. תמיד מתחילים מהקומה התחתונה לקומה העליונה, אוקיי? משתמשים בפלס, אוקיי? ומוודאים, תודה, ומוודאים שהמחברים שמחברים, התומכי צינור לקיר, נמצאים במרכז בין החור הראשון לחור השני, ואותו דבר מהקצה השני של הצינור. כך אנחנו מסמנים למעשה, יש לך שם את העיפרון. דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו מסמנים את המיקום, אוקיי? אפשר לסמן בחלק העליון או בחלק התחתון. עכשיו אנחנו מזיזים את, התעלה סנטימטר אחד למעלה. אני יכול להשתמש במטר, אוקיי? אני רואה שבאמת מהסימון שלי העליתי סנטימטר. זה לא משנה כל כך אם זה סנטימטר או שני סנטימטרים, העיקר שיהיה לנו שיפוע לכיוון המיכל. נהוג תמיד להשתמש בין 1-2 סנטימטרים של שיפוע, אוקיי? אגב, בשונה ממה שהרבה פעמים כותבים בספרות שקשורה להידרופוניקה, תכלס, אני יכול לגדל גם כן ב-45 מעלות אם אני רוצה, ואין עם זה בעיה. מבחינה אסתטית, אנחנו בוחרים פה לעשות שיפוע של 1%, ובכך בעצם לוודא שהמים זורים חזרה. אז אחרי שסימנתי, אני שולף חזרה את התופסנים ולמעשה מחבר את התופסנים לקיר, כל אחד במקום שלו, אוקיי? והשני, ריידן. פה יש לנו קיר מעץ, אצלכם כמובן תצטרך קודם כל לקדוח, לשים את ברוב המקומות, לשים את הדיבלים ואז לבצע את החיבור כמו שביצענו פה. בנוסף לזה, אם אנחנו משתמשים בתעלות ארוכות יותר, אנחנו נצטרך תמיכות
יותר תמיכות, לדוגמה בצינור של 4 מטר, אנחנו נצטרך סך הכל 3 תמיכות, אוקיי? בצינור של 2.40, שמטר 30, 2.40 ו-4 מטר, זה הצינורות שאנחנו מציעים לכאן, אנחנו צריכים, במטר 30 ו-2.40 מספיק 2 תמיכות. יאללה, נעבור לקומה הבאה? יאללה. נעבור לקומה הבאה. אז כדי לעלות קומה, בעצם מה שאנחנו צריכים, אנחנו יכולים להשתמש אך ורק בשתי זוויות, או לחלופין בשתי זוויות וניפל. כאשר חותכים ניפל, שזה למעשה חתיכת צינור שיש לו זכר ונקבה, אנחנו צריכים לוודא שאם אנחנו חותכים חתיכת צינור, בדרך כלל הניפלים שלנו מגיעים בחצי מטר, אם אני מקצר אותו, במקרה הזה בחרנו לקצר לסביב ה-30-40 סנטימטרים, אם אני מוכן לקצר אותו, חשוב מאוד לוודא שיש לי פאזה בקצה של הזכר. למה? כדי שהוא יוכל להחליק בקלות פנימה. אם זה יהיה ישר, אם הסיומת פה תהיה ישרת, יהיה קשה מאוד להכניס. בנוסף לזה, בכל חיבור בין זכר לנקבה בשיטה הזו, בשיטה של שקטק הזה נקרא, אנחנו משתמשים באיזשהו לובריקן או איזשהו חומר שירקח לי את הגומיה, ובכך יהיה לי קל להשחיל את הזכר לנקבה. אז הנה, ככה אנחנו יוצרים מצב שאנחנו מורחים את הלובריקן, ואז עידן, אתה לא רואה? יחסית בקלות ניתן להשחיל את הצינור. אנחנו משתמשים בלובריקן מקצועי שמיועד לזה, אבל בגדול אפשר להשתמש גם כן בסבון כלים. אפשר להשתמש גם בסבון כלים סבון כלים וקצת מים, עדיף סבון כלים אקולוגי. הנה, נכנס לנו, אנחנו עוברים לקומה הבאה, קדימה. עכשיו בקומה הבאה, אנחנו מחברים את הקפסולים כמו בקומה הראשונה. בין החור הראשון השני, ובין הראשון השני מהצד השני, ובאים לפה. דבר ראשון. רוטי מחבר עכשיו את המחברים שיעלו אותנו לקומה העליונה. ואנחנו מחברים את זה. רגע, אני אשים. שמים גומיה. כמובן שצריך. כרגע נוותר על הגומיה, אבל חובה לשים גומיה גם פה כמובן. אוקיי. ואנחנו שמים את זה במקום שיוצר קו ישר. עכשיו, מפה לפה אנחנו עושים את אותו תהליך שעשינו גם מקודם. שמים את הפלס. שמים את הפלס, מגיעים לנקודה המפלסת. ומסמנים את הנקודה של... עדיין זה לא מפולס לגמרי. עכשיו, מפולס, אני מסמן אחד, עכשיו מסמן את השני, ועכשיו אני עולה 1 סנטימטר. ובעצם זה משתן את הזרימה הטובה של המים מלמעלה, מהקומה העליונה, חזרה אל המרחב. מסמן. אוקיי, בסדר? ועכשיו אנחנו יכולים להוציא אותו חזרה, אוקיי? ולבצע את הקדיחות. אז זה משהו שהוא חשוב מאוד. אחרי שאנחנו מתקינים את הקומה הבאה, הדבר הבא שאנחנו הולכים לעשות הוא למעשה לחבר את המיכל מבחינת הזנת המים אל הקומה העליונה. בכדי שאנחנו נעשה את זה, אנחנו נשתמש, יש לנו פקק שהוא עכשיו יהודי לזה, אנחנו מייצרים אותו פקק לבן, כבר עם כניסה שהיא יהודית, אפשר כבר לחבר אותו, אנחנו נשתמש בעוד רגע, וקדימה מתקינים. אחד, שתיים, וכמובן לסובב את הפתחים כלפי מעלה. כל מה שקשור בפתחים כלפי מעלה, את הפקק אני אוהב לשים כאשר החיבור הוא נמצא גם כן כלפי מעלה. אוקיי. מה הדבר הבא? אנחנו מסתכלים, רואים שהכל תקין. למחברים האלו, אגב, יש סוגרים, סוגרי בטיחות. כרגע אני לא משתמש בהם כי מבחינת נראות אני מעדיף את זה ככה, אבל אין בעיה, הם מגיעים כבר עם הסוגרים עצמם. אז כרגע מה שאני עושה, אני צריך לחבר את המשאבה אל הצינור שמזין. אנחנו פתחנו מבעוד מועד את הגודל הנכון של הצינור,
יש לנו צינור לבן שאמור להתחבר למשאבה ולהוביל את המים. אחד מהדברים שהם מאוד מאוד חשובים, זה שכאשר משתמשים, כאשר רוצים לחבר צינור 20 מילימטר אל המשאבה, אנחנו צריכים איזשהו צינור מתווך, אוקיי? כרגע אנחנו משתמשים בצינור הזה, אוקיי? ולמעשה צריך להפעיל פה טיפה לכוח, אבל אפילו לא צריך לחמם את המים, אלא לחמם את הצינור השקוף, והוא מצליח להיכנס אליו, אוקיי? ברגע שזה בפנים, זה קל לי, ואני עכשיו יכול לחבר ולהשחיל מלמטה למעלה. אוקיי, בוא תעזור לי זה. יכול לסגור. במקרה הזה, כמובן, שאני מוציא את התקע של המשאבה. אחת, נוציא אותו החוצה, כדי שאני אוכל לחבר אותו יותר מאוחר. אוקיי, אני ממקם את המשאבה. אחד הדברים הנחמדים, שברגע שהצינור הזה הוא גמיש, אז יש קצת משחקים איתו. החיבור של הצינור הלבן אל הפקק הוא למעשה חיבור של נץ, חיבור ניצה, כמו של טפטפות. קצת משחקים, נתקע פנימה, ולמעשה עכשיו הזנת המים מחוברת לי לצינור. השקע יצא כמובן בחוץ, והוא מתחבר לחשמל. כרגע אני לא אחבר למים, אוקיי? אני לא אמלא את זה למים, כי אין לנו צורך כרגע להדגים את הסיפור של הרצת מערכת ובדיקות מים, אבל מה שחשוב זה באמת לראות ולוודא ולהסתכל מרחוק שהכל אסתטי והכל נראה כמו שתכננו. למעשה זהו, סיימנו. זה היה מהיר. כל הכבוד. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה מבחינת הבנייה, זה רק לקחת את הכוסיות של הכוסיות ליבינגרין שאנחנו כל כך אוהבים ולקפל ולהתחיל לתקוע, בבקשה. מגיע לך, תאהבת יותר קשה. וזהו, זה למעשה היה הסרטון, מקווה שיצא יחסית קצר, כיצד להתקין מערכת. שוב פעם, כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא משנה מה גודל המערכת או כמה קומות יש, על אותו עיקרון בדיוק אני יכול עכשיו להמשיך את הקומות, והדבר היחיד, שלדוגמה, אם אני מוסיף עוד שתי קומות, הדבר היחיד שאני צריך להחליף פה זה את האורך של הצינור הזה ואת חוזק המשאבה, את המשאבה בעצם. וזה הכל. כל השאר הוא זהה לחלוטין. גם אם הייתי בונה את זה יותר גדול, יותר קטן, זהה לחלוטין. זהו חברים, עד הסרטון הבא, אני מקווה שנהנתם מזה, הרי עד הסרטון הבא שיהיה לכם אחלה גידול מענה. ביי ביי.